אש, מים, אדמה, שירותים. אתמול, ארבע אומות חיו בהרמוניה. אבל הכל השתנה כשאומת האוויר החליטה לתקוף. רק אומת האש, השולטת בארבעת האלמנטים, יכלה לעצור אותה. אבל כשהעולם היה זקוק לה יותר מאי פעם, היא נעלמה. אמרתי, הוא נעלם. שעתיים חלפו, ואחי ואני מצאנו את אומת האש החדשה. כשפי אוויר הוא שמם אנג. אף על פי שיכולות המים שלהם גדולות, יש להם עוד הרבה מה ללמוד אז שיוכלו לאכול מישהו. אבל אני מאמינה שהאנגים יכולים לאכול את העולם. בפרקים הקודמים, באביתר, קוצ'י מאמה, נוודי האוויר חטפו את אפה. לא רואה לאן אתה הולכת? לא. כשפות! זהו, נמאס לי. אני הולך למצוא את אפה. קטרה, אני סומך עליך שתשכיח יד. רואים? סוקה, את לא יודעת לראות. לא נורא. אני רוצה גם! חבל מאוד. אני חייב להגיד שזה מרווה מאוד. סטו, מיץ בקבוק. זה מרווה. אין דבר יותר מרווה מזה. זה הכי מרווה שיש. לא שוב. זאת עוגיה ענקית, ואולי ידידותית. עוגיה ענקית, עצומה וידידותית. איפה? מה אני אעשה עכשיו בתוך המים?